שיעור לעילוי נשמת יצחק שי בן שרפת מרדכי ג'ורג' בן עזיזה רוזין. בן עזיזה רוזין. מעניין ג'ורג' ובן עזיזה. טוב. ג'ורג' ועזיזה הגיעו ליחד הרב? כן, זה אני לא יודע. קיבלתי הודעה. טוב, הכל בסדר. קיבוץ גלויות? ג'ורג' ועזיזה. ממש. טוב, אנחנו פעם שעברה, והנה באדוני אלוהינו על מעשה ידינו כולנו מעשה ידינו כולנו. אנחנו בפרק ב' לקראת סיום עמוד שכ"ו למטה. בסדר? בפרק הזה הרב מדבר מה זה יראת השם. יש 3 סוגים של יראת השם. דיברנו על זה. נכון. מה? לא, זה לא היה בסימני. לא היה במקום הנכון. אז ראינו שיראת השם, הוא מתחיל כמו עבד אל האדון, כן? יש עבד שאוהב את האדון. למה? כי האדון עושה איתו חסד, מטיב לו, עושה לו איתו טובות, חסדים. אז הוא אוהב את האדון. יש עבד שאוהב את האדון, למה? כי האדון, גם כשהעבד חוטא, עושה עבירות, בכל זאת האדון מוחל, סולח, מאיר לו פנים, לא מכסח אותו, אז הוא אוהב אותו. בסדר? זה אהבה שלישית. ויש אהבת עבד לאדון, לא עכשיו בגלל שהוא עושה את הטובות, לא בגלל שהוא מוחל לו הבנות, אלא... לא, יראת עבד אמרנו. מה? אהבת השם. אמרת אהבת, יראת, לא? אהבת השם. אהבת השם, אנחנו בשאר אהבת השם. כן, זה מאוד... לא, כי דיברנו גם על היראה. כן, כן, זה שני דברים שהם מאוד מקבילים אחד לשני. אבל יש אהבת השם שהיא לא אהבה מכוח מה שהוא עשה לי, או שמוחיל על החטאים שלי, אלא מישהו. בגלל שהקדוש ברוך הוא עצמו גדול ומורמם, האדם אוהב אותו. אז לכאורה יש הבדל עצום בין שתי האהבות הראשונות לבין האהבה השלישית. דיברנו על זה פעם שעברה. מה ההבדל? שתלויות בדבר ולא תלויות בדבר. אוקיי, כל אהבה היא בעצם תלויה בדבר. תמורה יותר נכון. כל אהבה היא תלויה בדבר. אולי ניגע בזה תכף. דיברנו על דוד ויונתן, שזה אינה תלויה בדבר. נכון, או לא נגענו שם. למה? חז"ל אומרים, איזו אהבה, זאת אומרת, חז"ל אומרים ככה, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטל אהבה. וכל אהבה שהיא אינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. מה זאת אומרת? תסבירו לי, יש דבר כזה, אהבה שאינה תלויה בדבר? כן. על פניו אם יש דבר כזה, זה אמור להיות כאילו עם כל אדם. לא. בשום דבר, זה אמור דווקא איתו ולא איתו. יפה. אבל אומרים... אם אתה אומר אהבה שלא תלויה בדבר, אז אני צריך לאהוב. כולם. כל דייט שאני יוצא עם אישה, אני צריך כבר להתחתן איתה. לא, ברגע שאתה מגיע למצב של אהבה, קודם כל. איך אני מגיע למצב של אהבה? גם את הילדים שלי... הנה, הילדים. מה? זה הדוגמה אחי, זה ילדים. גם לילדים מה יש ילדים? אינטרס. לא. רק אם השם יתברך אולי... לא, שנייה, מה זאת אומרת? לא הבנתי. איזה אינטרס יש לי לאהוב את הילדים? ילדים, או, הם שנייה, ילדים שנייה. שלי. כאילו, הם שנייה, שלושים אהבה לילדים שלי. היה לנו דיון על זה, אני לא הסכמתי עם זה. שמה? שבגלל שהם ההמשכיות שלי אני אוהב אותם. מה לא, פתאום? ממש לא. לא, לא, שנייה, הילדים שנייה. שלי. לא, זה היצר להגיד. הרב דסלר אומר דבר כזה, הוא אומר יסוד. טוב, זה לא העניין שלנו, אבל הוא אומר יסוד. יסוד שבעצם האדם... איך הגענו לילדים עכשיו? האדם... שאינה תלויה בדבר. האדם... כן, אז זה לא קשור לזה. האדם... את מי האדם אוהב הכי הרבה? את עצמו. את עצמו. את עצמו. זה טוב שזה ככה, כן? האדם צריך לאהוב את עצמו. אם האדם לא אוהב את עצמו, הוא בעיות. אנחנו צריכים באמת לראות איך אנחנו אוהבים את עצמנו כמה שיותר, איך אנחנו אוהבים את הטוב שבנו, איך אנחנו יודעים גם את חסרונותינו, הכל בסדר, אבל לא... האהבה שלי לילדים שלי נובעת דווקא מכוח זה שאני נותן להם. למה? אומר הרב דסלר, אדם אוהב את עצמו. אז ככל שהוא ממשיך את עצמו לאחרים, נותן מעצמו לאחרים, אז העצמי שבו נתפס באחר. אז בעצם אני אוהב אותו, למה? כי הוא אני. זאת אומרת, מכאן יוצא שככל שאדם נותן יותר לשני, הנתינה מה היא מולידה? היא זו שמולידה את האהבה. רואים את זה באופן בולט. מי אוהב יותר את מי?
האמא את הבן או הבן את האמא? האמא התאבד. אבל מי קיבל יותר ממי? הבן מהאמא. אז השם אוהב אותנו יותר שאנחנו... שנייה אחת. כן. יותר ממה שהעגל רוצה לנהוג. הבן, בוא, האמא תמסור את נפשה לבן. איך מישהו אומר? אם ההורים יכולים לגדל 10 ילדים, 10 ילדים לא יכולים לטפל באמא. עצוב אבל נכון. זה נכון. גרוע. אבל למה זה? הרי הבן קיבל את כל העולם, את כל כולו מההורים. ובכל זאת, אתה רואה את זה. למה? כן, מה לעשות? הנתינה היא זו שמולידה אהבה. זה מה שמוליד אהבה. ככל שאדם ייתן ויעניק יותר לאשתו, יאהב אותה יותר. שהוא מושקע בה. כן. כן, נו, יש משל כזה, שאם צייר יעבוד על משהו ציור 10 שנים, תבוא תהרוס אותו, וגמרת אותו, כי הוא כן. השקיע בזה את כל הזה שלו, אבל לכן כאילו אתה לא רואה- פגעת בו. לכן אתה רואה אנשים שמרוויחים הרבה מיליונרים בלוטו ובזה, מה קורה? הולך. לא עמדו על הכסף. לא הולך. קשה להם, טוב, זה משהו אחר, זה כי הוא לא עבד על זה. כן, צריך להשקיע. הוא לא, זה נעמה דחיסוף הזה נקרא. נעמה דחיסוף זה כאלה, איך הם... בושה, כאילו זה לא, הוא לא עבד על זה. לא, דווקא את המשל הזה שמעתי על השם, כאילו. למה שמה? הוא אוהב אותנו וזה. כי הוא השקיע, הוא יצר, הוא עשה. הוא יוצר אותנו בשביל לתת לנו. נכון, אני אומר, בדיוק ההשקעה הזאת כן, של הוא יצר אותנו בשביל לתת לנו. הוא נותן לנו נתינה כזאת שאנחנו נשיג אותה. ולא נקבל אותה ככה בזה. נשיג אותה בעקבות המעשים הטובים שלנו. ממילא הדבר הזה יהיה, נשמור עליו ויהיה שלנו. טוב, בכל מקרה, כל אהבה היא תלויה בדבר. רבותיי. בסדר? יונתן בן שאול אהב את דוד. הוא לא אהב את אבנר בן נר. נכון? שהיה שר צבא שאול. מה לעשות? למה? למה המשנה לוקחת את זה כדוגמה, כמודל לאהבה שאינה תלויה בדבר? ואינה ביטל... הוא איבד את המלכות, אמרנו. בסדר, אבל למה כי על הוא... פניו אין סיבה מה זה איבד את המלכות? אין הוא סיבה שנראה- מסר את המלכות לדוד, הוא היה מוכן. מכוח אהבה. ביטל את עצמו, את רצונו, זה מה שכותב פה הרב בשער הזה. אבל איך אפשר לומר שזה לא, כאילו, מה זה לא תלויה בדבר? כן. כל אהבה היא תלויה בדבר. השאלה, איזה דבר? האם זה דבר... איך הרמב"ם אומר? הרמב"ם מוסיף מילה אחת. יש דיון, הרבה פעמים כשברמב"ם בפירוש המשניות מוסיף מילה, השאלה אם זה פירוש או שזה גרסה ברמב"ם. הרמב"ם אומר ככה. כל אהבה שהיא תלויה בדבר בטל, בטל דבר, בטל אהבה. וכל אהבה שאינה תלויה בדבר בטל, אינה בטל לעולם. מה יוצא? שכל אהבה היא תלויה בדבר. שאלה איזה דבר? אם זה דבר בטל, או דבר שאינו בטל. מה זה דבר בטל? סתם כסף. קצת, כאילו. חומר, פיזי. בדיוק, משהו שהוא לא נצחי, אין לו ערך פנימי, יסודי, מהותי, זה כזה משהו שטחי. שטחי. זה כמו שדיברנו פעם שעברה על הזוגות האלה של... פה היה בשיעור אחר שהעברתי, לא זוכר. קיצור, שמתחתנים עם... בת 20 מתחתנים עם בן 90. כן, אמרנו כן. פה. לאהבה אין גיל. מה זה אהבה, כן. מה זה אהבה? קיצור, אז השאלה על מה מושתתת האהבה הזאת, כן? על מה מושתתת האהבה הזאת? ברור שאהבת דוד ליונתן, אהבת יונתן מדוד, היא הייתה אהבה שתלויה בדבר, זה דבר נצחי, דבר של ערכי, איך אתה רואה את אותם, אתה רואה את זה גם באופן, באישיות של יונתן ודוד. אתה רואה את אותו דבר, כן? מעניין לראות, מתי... השאלה היא במה אהב אותו ברוחניות? בוא נראה. ולא באבנר שהוא היה כאילו יותר חומרי? אבנר, הוא היה שר צבא, שר צבא, חומרי. בסדר, אבל הוא גם העריך אותו, אני בטוח שהעריך אותו, והוא היה צדיק גדול, אבל אהבה זה משהו אחר. נפלאה, איך דוד אומר, כשיונתן נהרג, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. מה המשמעות? אהבת נשים זה אהבה כאילו טבעית. לא, זה משהו מעבר לאהבה הזאת.
עכשיו, ממה נובעת האהבה הזאת? מעניין לראות אם אנחנו מתבוננים בשמואל א', כאשר... איך רואים את מתי התפרצה האהבה הזאת לכאורה? כתוב ככה. בסעודה? ויהי ככלותו, לדבר אל שאול, ונפש יונתן נקשרה בנפש דוד ויאהבהו יונתן כנפשו. בעקבות מה לכאורה? ויהי ככלותו לדבר אל שאול. מה הדיבור? מה היה שם? כריזמה. מה היה? כריזמה? שימו לב. דוד הפסיק לדבר עם... בעקבות מה זה היה? הרי יונתן הכיר את דוד לפני כן. כי דוד, מה התפקיד שלו? הוא היה מנגן לשאול, נכון? הוא היה מנגן לשאול, הוא היה הולך ויוצא ובא, ואז הסיפור של... ככה. ורוח השם שרה מעם שאול, וביעתתו רוח רעה מאת השם. כן, רוח רעה הפחידתו מאת השם. עכשיו, בעקבות מה הגיעה רוח רעה? 3 פסוקים לפני כן. כאשר בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא החליט להעביר את מה עשת דבר השם, וימאסך השם להיות מלך על ישראל, קרא השם במלכות ישראל מעליך היום נתנה לרעך טוב ממך. ואז מה? אומר השם לשמואל, עד מתי אתה מתאבל לשאול? אני מאסתי מלוך על ישראל, מלא כנך השם ילך ישלחך אל ישי בית הלחמי. בסופו של דבר מגיע לישי, ומה הוא עושה? מושך את דוד. נכון? מושך את דוד, קום משחרר כי זה הוא, ואז ותצלח רוח השם אל דוד, מהיום ההוא ומעלה. פסוק אחר כך מה כתוב? ורוח השם שרה מעם שאול. ברגע שרוח השם צולחת אל דוד, אז מה קורה? רוח השם שרה משאול, ואז ביעתתו רוח רעה מאת השם. ואז מה? אומרים לו, בני שאול, יבקשו איש שיודע מנגן בכינור. ואז אומר דואג, שהיה אחד מהנערים, ראיתי בן לאישה בית הלחמי, יודע נגן, גיבור חי, איש מלחמה, ונבון דבר ואיש תואר, והשם עמו. הוא עוקץ ככה את שאול. יש לו שכינה. והשם עמו, כאילו הוא עוקץ אותו, כאילו הוא כבר מכניס את הרוח הרע, שאחר כך זה העקיצה הזאת עוד תעשה פירות בהמשך. ואז באמת דוד מגיע לשאול, ויעמוד לפניו ויעמוד, ויהי לו נושא כלים וכו'. טוב, והיה ביות רוח אלוהים אל שאול, ולקח דוד את הכינור וניגן בידו, ורווח לשאול וטוב לו, ושרה מעליו רוח הרע. זאת אומרת, מי שיש בו רוח אמת השם, מנגן למי שיש בו את הרוח רע, הוא לא יודע שהוא נמשך להיות מלך. לא יודע. בכל אופן, ואז מה? פלישתים נערכים ללחמה נגד ישראל, ומי יוצא מהפלישתים? גוליית. כל הסיפור של גוליית. ואז באמת היראה והפחד שעובר על מחנה ישראל. אז דוד היה ידוע במלוכה... רק הוא ידע. זה היה בהצנע. כן, אבל כשחיפשו את המלך, חיפשו את ה... מי חיפש? שמואל חיפש את המלך. מתי הוא חיפש? הוא בא לישי לגבי הילדים שלו. זה היה כאילו אחרי שכבר דוד היה ידוע... לא, מה פתאום? מה פתאום? לפני זה פה... מה פתאום? שום פנים ואופן. זה הולך ככה, אומר... טוב, זה לא, אנחנו לא שיעור נביא, אבל אומר לו השם לשמואל, עד מתי אתה מתאבל לשאול ואני מאסתי וכו'. לך אשלחך אל ישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך. הוא לא אמר לו מי. זה מתחיל עם אליאה וכו' וכו' וכו'. עד שהוא מגיע... גם ישי, לא משנה עכשיו מה הסיפור שאומר לי, ישי לא חשב שהבן הזה, הוא נמצא בצאן. הוא יהיה בסופו של דבר יימשך למלך. לא משנה, בכל אופן, פלישתים עומדים אל ההר מזה, ישראל עומדים אל ההר מזה, ויוצא גוליית. מה התגובה שהוא קורא למערכות ישראל? למה תצאו לך מלחמה, לא אנוכי הפלישתים ואתם עבדים? ברו לכם איש וירד אליי.
בסדר, זה היה מקובל. לקחת אחד מפה וזה. וישמע שאול וכל ישראל את דברי הפלישתי האלה, ויחתו ויראו מאוד. צריך לדעת שהפחד הזה של שאול וכל ישראל, הפחד של כל ישראל נובע מהפחד של שאול. זה חלק מהרוח רעה. כשיש רוח השם, אין פחד. יש גבורה. זאת אומרת, צריך לדעת שמה שאנחנו רואים על בשרנו, שעם ישראל יוצא למלחמה נגד איראן בגבורה גדולה, זה נס. צריך לדעת, זה נס. צריך להכיר בנס הזה. אין בעל נס מכיר בניסו, וזה מלחמת ששת הימים. זה נס שעם ישראל יצא. זה ניסים. אבל זה נובע מזה שאין רוח גבורה. אז ויחתו ויראו מאוד. ואז זה כמובן, דוד הוא הקטן, הולך לשלושת הגדולים שנמצאים במחנה, ושומע את הדברים האלה, ושומע את ההבטחה של 40 יום, גוליית יוצא, כן? שומע את ההבטחה שהבטיח שאול. מה הבטיח שאול? את הבת שלו. הבטיח שאול ככה. ויאמר דוד אל האנשים העומדים עמו לאמור, מה יעשה לאיש אשר יכה את פלישתים אז? אז אומרים לו, כה יעשה לאיש אשר יכנו. מה יעשה? איפה זה לפני כן היה כתוב? ככה. ויאמר איש ישראל, והיה האיש אשר יכנו, יאשרנו המלך עושר גדול, ואת ביתו ייתן לו, ואת בית אביו יעשה חופשי בישראל. שלוש דברים. יעשה חופשי, הכוונה חופשי ממיסים, מעתה ועד עולם. בסדר? גם עושר גדול, גם ביתו ייתן לאישה, וגם בית אביו יעשה חופשי בישראל. ואז דוד עושה רוח שם, כי מבינים שהוא זה, אליאב כועס עליו, ואז דוד ניגש אל שאול שומע שהוא זה, לוקח אותו, ואז ויאמר דוד אל שאול, אל יפול לב אדם עליו, עבדך ילך נלחם עם הפלישתי הזה. ויאמר שאול לדוד, לא תוכל ללכת אל הפלישתי הזה, ללחם עמו, כי נערת אביהו איש מלחמה מנעוריו. ואז דוד אומר, רואה היה עבדך לאביו בצאן ובהרי ואת הדוב ונשא עשה מהעדר, ויצאתי אחריו והכיתיו והצלתי מפיו. ויקום עליו והחזקתי בזקנו והכיתיו ואמיתיו. גם את הארי וגם את הדוב והכה עבדך, והיה פלישתי הרי לזה כאחד מהם כחרף מערכות אלוהים חיים. בקיצור, אומר דוד, השם אשר יצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. ואז שאול אומר לו, לך והשם יהיה עמך. מלביש אותו את כל העסק, הוא אומר, לא, אני לא מתעסק עם הדברים האלה. מה הוא לוקח? מקל, 5 חלוקי אבנים, ולא שם בכלי הארורים אשר בידו, וכו'. עכשיו ככה. וילך הפלישתי הולך ויקרוב את דוד, אני מדלג על המשא ומתן שביניהם. המשא ומתן ביניהם הוא חשוב, כי אנחנו צריכים להבין מה יונתן קולט מפה. הוא אומר דוד, ידעו כל הקהל הזה, כי לא וחירו וחנית יושיע השם, כי להשב המלחמה ונתנתכם בידינו. ואז כתוב ככה. יש פה את המלחמה, ויחזק דוד מן הפלישתי בקלע ובאבן, ויחת את הפלישתי וימיתהו, וחרב אין ביד דוד. וירץ דוד וכולי, וימוטטהו, ויחוד בה את ראשו, ואז ויראו הפלישתים מקימת גיבורם וינוסו, וכולי. עכשיו שימו לב. וכראות שאול... בקיצור, ויקח דוד את ראש הפלישתי, ויביאו ירושלים, ואת כליו שם בעולו. זה אחר כך. וכראות שאול לדוד יוצא לקראת הפלישתי, אמר אל אבנר, שר הצבא, בן מי זה הנער אבנר? מי זה הבחור שכזה? מה זה? הוא מכיר אותו. ויאמר אבנר, חי נפשך מלכי בידעתי. ויאמר המלך, שאלת בן מי זה העלם? זאת אומרת, במי הכוונה, אם הוא ראוי למלכות, אני רוצה לדעת מה קורה איתו. קיצור, חשוב דוד, עכשיו שימו לב, זה הפסוקי שאני רוצה שיונתן. חשוב דוד מהכות הפלישתי, ויקח אותו אבנר, ויביאהו לפני שאול, וראש הפלישתי בידו. אתה מתארים לך את התמונה? ראש הפלישתי ביד שלו, ככה הוא מחזיק בשערות שלו, עומד מול שאול, ויאמר אליו שאול, בן מי אתה הנער? ויאמר דוד, בן עבדך ישי בית הלחמי. ויקח לאותו לדבר על שאול, ונפש יונתן נקשר בנפש דוד. תסבירו לי מה היה פה. מה? מה היה פה? הענווה שלו. הענווה. יפה. מה עוד? עבדך,
יפה. לא... ענווה. וגבורה גדולה. גבורה. אבל זה קשור לדיבור. קשור לדיבור, שאתה רואה את הגבורה הגדולה עם ענווה, עם התבטלות, ועם להבין מי אתה מול לקיים את דבר השם. ההתבטלות היא שהוא אמר בין עבדך אישה ביתר, לא מחזיק. תראו עצמך אדם אחרי שהורג את גוליית, אחרי זה יצא, ככה, מרעים לו. זה לא דוד. ויונתן רואה את הדבר הזה, ונפש יונתן נקשר בנפש דוד. למה? גם יונתן הוא כזה. לא סתם אדם נדבקה נפשו בנפש האחר בגלל הדברים האלה. כי המידות האלה, דומה נמשך לדומה, צריך לדעת את זה. המידות האלה, אלנטל. המידות האלה, הם נמצאים גם ביונתן. איפה אנחנו רואים את זה ביונתן? לפני כן, כן, במלחמה מול הפלישתים. גם רואים פה את הגבורה הגדולה של יונתן, את המסירות נפש לבלתי רגילה של לעם ישראל. בסדר? זה רואים את יונתן אחר כך, עוד לפני כן, מול הפלישתים. איפה רואים את זה? אני גם מקווה שאנחנו נמצא את זה מהר. כתוב ככה. רק צריך להבין שבתקופת ששאול, במלכותו, בתחילת מלכותו, יחד עם יונתן וכו', לא נמצא חרב וחנית ביד כל העם. אין חרבות וחניתות לאף אחד. בסדר? רק שאול יונתן בנו בלבד. למה? כי הפלישתים משלו בעם ישראל, לא נתנו להם להתעסק עם... הם מתעסקים בחרשי מתכת, רק מי שרוצה ללטוש את מחרשתו, איתו קרדומו מחרשתו, הוא מגיע לפלישתים. בכל אופן, ואז מה קורה? יונתן... הם הרגו את כל הבעלי מקצוע, נכון? כן, לא היו בעלי מקצוע של לתישת זה בקרב ישראל. ויהי היום ויאמר יונתן בן שאול אל הנער נושא אליו, לך ונעברה אל מצב פלישתים אשר מעבר לאז, הוא לא סיפר לאבא שלו. ויש שם שני מצוקים. אולי יעשה השם לנו, ככה הוא רוצה, הוא ונוסק אליו, אל מצב הערלים האלה. כי אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. אז עושים איזשהו סימן מול הפלישתים. ויאמר יונתן לנושא אליו, עלה אחריי כי נתנם השם ביד ישראל. ויעל יונתן לידיו על רגליו, ונושא אליו אחריו, ויפלו לפני יונתן ונושא אליו וממוטט אחריו. ותהיה מכה ראשונה אשר היכה יונתן ונושא אליו כ-20 איש כבחצי מענה צמד שדה, ואז חרדה גדולה במחנה, ותרגז הארץ ותהי חרדת אלוהים. בקיצור, הוא התחיל את המלחמה שבסופו של דבר הצליחו להילחם נגד הפלישתים. מזכיר את יהודה המכבי בספר מכבים. שהוא אומר את ה... הרבה דברים משם נלקחים מפה. התנ"ך בעצם זה מטען האמונה שלנו. זה בעצם הדרך שבה אנחנו צריכים להתנהל. מול מלחמות, בכלל. בכלל בכל הדברים. אז יונתן, אתה רואה את התכונות האלה, גם ענווה, גם גבורה גדולה. כשהוא רואה את זה בדוד, ותדבק נפש יונתן. עכשיו, סביב מה זה? סביב לא דברים בטלים. אבל זה מידות. זה מידות. מידות לא בטלות. מידות זה דברים פנימיים, מהותיים, נצחיים. חובות הלבבות, מה שנקרא. זה אהבה שאינה תלויה בדבר בטל. זה בדיוק המשמעות. בטל זה לא דווקא שהוא נעלם עם הזמן, אלא כאילו שאין לו משמעות. נכון. נכון. אדם שנושא אישה בגלל יופייה. מה לעשות? אין משמעות פה, לא בגלל שהוא יתקלה. אומר, על היופי כביכול אין משמעות, זה לא בגלל שהוא עם הזמן יתקלה ותהיה כאילו... כן, זה משהו חיצוני, לא משהו פנימי, לא משהו מהותי. אדם צריך להיות, אשתו צריכה להיות מוצאת חן בעיניו. ברור. אבל להבדיל, שם דוגמה, אם האישיות שלה כביכול יש לה אופי טוב, ועם הזמן היא תשתנה, תהפוך להיות אישיות לא טובה. אתה לא יכול לדעת דבר יותר. לא, נכון, השאלה אם פה כביכול... עוד פעם אתה אומר? יש לה עכשיו אישיות טובה. מי לאישה? לאישה, דבר לא בטל. אבל אחרי זה תשתנה, האישיות שלה, המידות שלה ישתנו גם כן איתה. זה בעיה. אבל אני אומר, כאן כבר... אני לא משתנים אחרי זה, אבל
צריכים ללמוד גם את זה. צריך ללמוד, תראו, בין בני הזוג אחר כך, כשיש זוגיות טובה, אנשים משתנים, הם משתנים ביחד. שני גלגלים שניים שמשתנים ביחד. צריך להשתנות. בסדר? משתנים ביחד, לומדים אחד את השני. תמיכה אחד בשני. בסדר? אבל הבסיס הוא בסיס... אז אני אוהב את השם. למה אני אוהב את השם? אז דיברנו על זה, אז התחלנו להסביר שהעבד שאוהב את האדון כי הוא מרחם עליו, או שנותן לו דברים, הוא לא בעצם אוהב את האדון. את מי הוא אוהב? את עצמו. כי העבד נותן לי, כי האדון נותן לי, מעניק לי, בטובו חסדה הגדול, מרחם עליי, על עוונותיי ופשעי וחטאותיי, נכון? אז אני לא אוהב אותו, אני אוהב אותי. בסדר? אבל צריך לדעת שמזה הרב מזכיר פה הרבה בשאר עבודת השם, גם כן מזכיר, מדגיש את העניין שכמה הקדוש ברוך הוא נותן לך, כי זה מתחיל בזה. כי זה מראה על רוממותו וגדולתו של השם, באופן מהותי. ובעצם האהבה שלי לשם היא, כי אני חלק ממנו. בסדר? אז זה לגבי הדבר הזה. ואז הרב הביא את הפסוק בכל, ואהבת את השם אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. זה פה 3 דברים. למה 3 דברים? מכיוון שיש אדם שמוכן להקריב את כבודו אבל לא את חייו. יש אדם שמוכן להקריב את חייו ולא את כבודו. ויש אדם שמוכן להקריב את חייו וכבודו אבל לא את רכושו. דיברנו על זה, נתנו דוגמה של אחיתופל, זוכרים פעם שעברה? נכון? מי שלא זוכר, מי שלא היה, שמע את ההקלטה שתעלה מתי? בפורים. היום או מחר בזה. בלי נדר. הנה. אז תשמעו. עכשיו אנחנו בעמוד שכ"ו למטה. ולכן, הוצרך משה רבנו עליו השלום לזרז אותנו שאהבתנו לבורא יתברך תכלול. צריכה לכלול 3 דברים. את מה? הקרבת הרצון, הגוף והרכוש. קודם כל, מה זה הקרבת הגוף? חיים. חיים. בכל נפשך. בכל נפשך. כמו רבי עקיבא, כן? רבי עקיבא שסרקו את בצור מסרקות ברזל, וקרא את שמה, אמרו לו, רבנו, עד כאן. אז מה הוא אמר? עד מתי? כל יומי הייתי קורא במקרא זה, עד מתי יגיע לידי ואקיימנו. הוא רוצה למות? הוא לא רוצה למות, אבל הוא רוצה שכל החיים שלו יהיה קידוש השם אחד גדול. מה זה? הרכוש זה ברור, ידוע, נכון? למען השם יתברך. מה זה הקרבת הרצון? כבוד, לא? זה כבודו ראינו פעם שעברה, נכון? מה זה הקרבת הרצון? אני רוצה לישון ולא רוצה ללכת לתפילה. בדיוק. זה תאבות כאילו. בדיוק. שכל המעשים שלך, כל הרצונות שלך, מזוהים עם הרצון האלוקי. אני בטל רצונך מפני רצונו. בסוף, אם מבטל את רצונך מפני רצונו, בסוף יעשה רצונך. יעשה רצונך. זה גם הדרך כשאדם מתפעל לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה לא כספומט, כן? מבקש. מה הדרך לשכנע את הקדוש ברוך הוא לתת לך? שתעשה עם זה טוב. מה? שתעשה עם זה טוב. שתפעל עם משהו. אתה צריך לשכנע את הקדוש ברוך הוא שמה שאתה מבקש זה לא בשבילך, בשבילו. שאתה ראוי להיות הגזבר. כן, לעשות זיהוי רצונות כזה. למה אני רוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה? לא בשבילי. אני בזה וזה, יעשה את זה ואת זה ואת זה בשבילך. למען כבודך יתברך וכו'. אתה צריך לעשות זיהוי רצונות. וזו עבודה פנימית של האדם. למה אני אבקש את זה? למה אני רוצה עושר? למה אני רוצה בריאות? למה אני רוצה שילדים שיתחתנו? צריך שהבקשות שלך יהיו באמת לעשות רצון השם. אז זה, בדיוק, זה הקרבת הרצון. שכל מה שאתה עושה, כל פניותיך, לאן שאתה פונה, מה שאתה עושה, זה אתה עושה אך ורק למען כבוד השם יתברך. שכבוד השם יתברך יתגלה מתוך המעשים שלך. לכן הוא ברא אותך. זה תפקידך. תפקידך לגלות את שם השם בעולם. זה התפקיד שלך. לכן אתה צריך כלים לגלות את שם השם בעולם. הכל בסדר. כדי שנהיה מוכנים, לכן משה רבנו מזרז על זה, כדי שנהיה מוכנים להקריב את 3 לבורא יתברך
מתוך אהבתנו אליו, ולא נחוס על אף אחד מהם, כשעלינו למלא את רצון אלוהים יתברך. לא על רצון, לא על גוף ולא על רכוש. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, בכל לבבך, שני יצריך, ביצר הטוב וביצר הרע. מה זה יצר הרע? כאילו, התאוות, הרצונות, השאיפות, אתה צריך, זה בעצם המשך של שער הפרישות, נכון? אתה צריך כל כוחה לבטל את רצונך הרע מפני רצון של הקדוש ברוך הוא. בסדר? ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך, כן, מזכיר את רבי יקיר. בכל מאודיך, בכל ממונך, בכל הממון שלך, למען שנתברך. כמו שאמרו תהילה וזכרה לברכה, עוד. עשה רצונך, עשה רצונו כרצונך, כדי שעשה רצונך כרצונך. כרצונו, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שבטל רצון אחי מפני רצונך. זה מאוד מעניין. אם אתה מבטל את רצונך מפני רצונו, אז הוא מבטל את רצון אחרים מפני רצונך. זאת אומרת, הרצון שלך הוא הקובע, כי זה רצונו. רצון טוב. כן. ואפשר גם לפרש שכוונת משה רבנו במה שאמר בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, אז ראינו בסופו של דבר את הפירושים, למה משה רבנו מזכיר בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. הרי אם אדם מבטל את גופו מפני אהבת השם, אז ברור שהוא מבטל גם את רצונו, או שיבטל את ממונו, או את גופו. אמרנו שזה לא ברור. למה זה לא ברור? כי יש אנשים מסורתיים. יפה, יש אנשים שאוהבים, זה מה שאמרנו לפני כן, יש אנשים שמוכנים למסור את נפשם, אבל לא למסור את ממונם. לא, זה גם יותר קל להקריב את הגוף. אומרים, יש לזה כאילו איזה יום שהולך, כאילו, כל הזמן אומרים, אני מוכן למות בשביל הילדים שלי. אתה מוכן לשמור על הבריאות שלך? רבנו, אבל אם השם רוצה, יכול לקחת לך את הכל. נכון. אז בכל זאת, גם אם אתה לא תרצה או לא תרצה, הוא יכול לקחת לך. נכון. אתה עושה את ההשתדלות לשם יתברך, אבל נכון. בסופו של דבר זה החלטה של השם, גם אם אתה לא תרצה להתחייב לשם, בסופו של דבר, ברור. אתה מבין כאילו את ה... לכן, נכון, לכן אתה צריך להכיר בעובדה הזאת, שמה הוא עושה למענך. כמה טובות הוא נותן לך. זה הבייסיק של כל הדברים, של אהבת השם. צריך להכיר בזה. כל הזמן זה אחד מהחשבונות הנפש שדיברנו עליהם בשעה חשבון הנפש. ודאי. ודאי. בכל אופן, אחרי שהוא אמר את ההסברים האלה, כמו שאמרנו פעם שעברה, הוא אומר, ואפשר גם לפרש, שמה? שכוונת משה רבנו במה שאמר בכל ובכל נפשך ובכל מאודיך, לא מה שאמרנו עד עכשיו, אלא מה? היא, אתם איתי? כן. שכ"ז. שנדבק באהבת האלוהים בסתר, ונבליט אותה בגלוי. כאילו בכל נפשך, נכון? בכל לבבך, כוונה בלב פנימה, אבל גם בכל מאודיך. זאת אומרת, גם כלפי חוץ, גם בפנים וגם כלפי חוץ. מה זה? זה מתחיל מבפנים, כן? עד שיהיה ניכר עלינו באופן ברור, שאנו אוהבים את האלוהים באמת בפנימיותנו ובחיצוניותנו, בסתר ובגלוי שלנו, באופן שווה ומקביל. שאדם לא יהיה מזויף באותה מידה ובאותה מדרגה, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, ליבי ובשרי אני עונה לך. כן, גם ליבי וגם בשרי. גם בלב פנימה וגם בחוץ. בסדר? ואפשר, אז זה פירוש שני. ואפשר גם לפרש שהכוונה שבכל לבבך ובכל נפשך היא, מה המשמעות? שכל אהבה שאנו רוחשים למישהו, זולתו יתברך. זאת אומרת, אם אני עכשיו אוהב מישהו אחר, לא קשור כאילו לקדוש ברוך הוא. ושכל השתדלות שאני עושה למען מישהו, זולתו יתברך. אני עכשיו משתדל, לא יודע למי. בסדר? תהיה רק למען שמו יתברך. כל האהבה שלך, שאתה אוהב מישהו אחר, היא קשורה למה? לאהבת השם. דיברנו על זה פעם שעברה, את דוגמה. איזה דוגמה הבאנו? ילדים? יעקב אבינו. יעקב אבינו כשיוסף, יוסף, במפגש של יוסף, שיתפלל קודם כל. ויפול זה, מה עשה יעקב אבינו? פלל. קרא קריאת שמע. תחבק את הבן שלך. כל אהבה שלי, מה היא? היא חלק מאהבת השם. בסדר? דיברנו על זה פעם שעברה. היינו שם. ושלא נשתף לאהבתנו אליו יתברך, אהבה לזולתו. זאת אומרת, כל האהבה שלנו
נובעת מתוך אהבת השם יתברך. זאת אומרת, כשאני אוהב מישהו אחר, כתוב, ואהבת לרעך כמוך, יש מצוות ואהבת לרעך כמוך. אתה צריך לאהוב את הרע שלך. היא גם נובעת מזה שהוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. הוא בנו של הקדוש ברוך הוא. צריך לאהוב אותו. ואם אנו אוהבים משהו זולתו יתברך, נאהב רק את מה שהוא רוצה שנאהב. זה מזכיר את הווידוי הגדול שאנחנו אומרים ביום הכיפורים. את אשר אהבת, שנאתי. ואת אשר שנאת, אהבתי. זה בדיוק הפוך עשיתי. מכל לאהוב את מה שאתה אוהב ולסלוד מה שאתה שונא, עשיתי הפוך. צריך לאהוב רק את מה שהוא רוצה שנאהב. כדי שתהיה אהבתנו לדבר הזה, חלק מאהבתנו אם אנחנו אוהבים את מה שהשם אוהב, אם אני אוהב את אחד מעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. אם אני משפיע אהבה למישהו אחר, מעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. מה? איפה זה? ביבנה? ירושלים. יש לו בכל הארץ, הוא... מה? אגב, אם אנחנו אוהבים מישהו זולתו. חוץ ממנו יתברך. אבל זה לא השאיפה לשם. לא השאיפה. השאיפה היא שאם אני אוהב מזולתו יתברך, זה חלק ממנו יתברך. אבל אם אני לא שם, אז כאילו, לפחות שאני אוהב את מה שהוא אוהב. נכון, לא לפחות. אני צריך לאהוב את מה שהוא אוהב. אם אני אוהב את מה שהוא אוהב, זה בסדר גמור. בסדר? כמו שהזכרתי לי בשאר עבודת האלוהים, בביאור ההתעוררות השכלית. בסדר, בואו נסתכל למטה מה זה ביאור ההתעוררות השכלית, איך מצד השכל אדם מתעורר לאהבת השם. שם בפרק החמישי מתאר רבנו את ההתנהגות הרצויה מצד העבד כלפי אדוניו. בין השאר נאמר שם, ולא יהיה לרצון לפניו אלא מי שעושה את רצונו של אדוניו. וכן בכל תנועותיו לא ירים רגב, לא ילין עפעף, אלא אם הוא מלא בזה את רצון אדוניו. בסדר? טוב, זה העיקרון. ולכן נאמר, בכל אחד משלושת, אני חוזר למעלה, ולכן נאמר בכל אחד משלושת הדברים הללו, בכל נפשך. נכון? בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. למה? בכל נפשך ובכל... למה צריך בכל לכל אחד? ללמד אותנו שתהיה בליבנו רק אהבתו בלבד, ושישתדל רק למענו יתברך בלבד. ושאם אנו אוהבים משהו זולתו, כי אם אנחנו אוהבים משהו חוץ ממנו שלא קשור לאהבת השם יתברך, אז בעצם זה יצרים, תעבוד. זה מה שאנחנו אוהבים שלא קשורים להשם. או משתדלים למען מישהו זולתו, יהיה זה רק מתוך אהבתנו אליו יתברך, כדי לעשות בזה את רצונו. זה הרעיון. זה כמו שאדם נכנס לחנות צעצועים, או חנות משחקים, או חנות לא יודע מה הוא מחפש? מה שהבן שלו אוהב. הוא מחפש עכשיו צעצוע לבן שלו, נכון? הוא רואה הרבה צעצועים, הוא רואה הרבה משחקים, הוא נכנס אבל מה הוא מחפש? את מה שמתאים לבן שלו עכשיו. כל הזמן הבן שלו מול העיניים. אנחנו בעולם הזה, כל הזמן צריכים לראות איך אני מגדיל שם השם יתברך. איך אני במה שאני עושה אוהב את השם יתברך. בכל מה שאני עושה. אוכל, שותה, ישן, לומד, אוהב את אשתי, אוהב את הילדים שלי, הכל. אני הולך לעבודה, איך אני מגדיל שם את אהבת השם יתברך בדבר הזה. חלק מאהבת השם יתברך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. ברוכים תהיו. ברכת המזון לשכוח, רבותיי. יש מניין, אפשר לעשות חדיש. יש מניין שם. איך היה מלך השם אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל. לפיכך הרבה לו, כמו שנאמר, אז אומר, חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. גדל והתקדש, שמי רבה, ועמד יברך קירותי וימליך מלכותי ויצמח כוחני ויקרב ושיחי וחי יכול וברום יכול וחייד יכול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן אמן. שמי רבה. יהי שמי רבה וברך לעולם לעמי עמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתכסה ויתעלה ויתעלה ויתענל